טוב. ערב טוב? כן, ערב טוב. כיף שאתם פה. תודה רבה לפסטיבל ולברק וייס. על ההזדמנות הזאת, היא מאוד מיוחדת עבורי. אני רוצה לומר כמה מילים על מה שאני מנגנת. מי מכיר, שמכיר את המוזיקה של שופן בטח זיהה. אני גדלתי בבית ששמעו בו שופן בעצם מרגע שנולדתי, זה הזיכרונות הראשונים שלי מבית סבתי, שהיא הייתה מנגנת שופן ליד הפסנתר, ואני הייתי יושבת לידה ליד הפסנתר, או רוקדת בסלון לצלילי הוולסים והנוקטורנים. והרבה יותר מאוחר גיליתי ששופן אמר לתלמידים שלו שהוא רוצה שהם ינגנו את היצירות שלו, אבל שהם אף פעם לא ינגנו את אותה יצירה פעמיים. אותו דבר. ובעצם אף פעם לפני כן לא ניתנה לי ההזדמנות היפה הזאת לנסות את הדבר הזה, שלקחת את היצירות האלה שגדלתי עליהן ולעשות מהן גרסה משלי. אז המסע הזה היה מאוד מיוחד עבורי, לכבוד הפסטיבל הזה. בעצם התחלתי בקטע שלי, שהוא איזושהי פרפרזה על הפרלוד הרביעי של שופן, עם אזכור של הפרלוד הזה באמצע. עכשיו ניגנתי את הנוקטורן בפה מינור, ואני אמשיך בתזכורת קצרה של איזשהו ולס, ואחר כך נוקטורן בסי במול מינור, ואני אסיים בפרפרזה שלי על הנוקטורן השלישי. אז תודה רבה.